маленького Махнеша, который спускается вниз в Арагон. Вот там дорога, я говорил, когда я туда родителей своих вообще привозил туристов, народ просто пищит, там разъехаться вообще невозможно. Там, где спускаешься, там вот למטה למי ששואל זה קצת יותר חם מאשר כאן. אני מאמין שתוך כדי ההליכה גם תתחממו יותר, לקחת סוודרים עבים וכאלה אני לא מאוד ממליץ, אבל חולצה ארוכה זה בסדר. מי שמגיע אגב במשפחה לכאן, יש במרכז המכתש, יש פה נקודה של חולות צבעוניים, בעצם החולות הצבעוניים מינרלים שונים שהמפגש שלהם עם החמצן בסופו של דבר מייצר צבעים מאוד מעניינים, גוונים של ירוק, צהוב, אדום, לבן, סגול. באים בקבוקונים קטנים עם הילדים וזו חוויה, חוזרים הביתה גם עם משהו שמשאיר את הזיכרונות. כן, מומלץ מאוד. אני תושב ירוחם אגב בשנתיים וחצי האחרונות, הגעתי אחרי שליחות של הסוכנות היהודית באוסטרליה, הייתי שליח פדרלי לאוסטרליה וניו זילנד. ואתם יודעים מה, אם כבר שאלת, אז היום אני בירוחם מתוך בחירה, רצינו ללכת לפריפריה, חשבנו שאנחנו עושים מעשה חלוצי, אידיאולוגי וכולי, ומצאנו את עצמנו באיזה סוג של גן עדן, וכדי לעשות מעשה חלוצי, אידיאולוגי, חיפשנו לעשות דברים נוספים, אז דרך